בואי נלמד עוד סוג של אומברה. זה אומברה שהוא נקרא הפוך, כי אנחנו קודם כל עושות לו את הצבע המעבר, ומעל זה אנחנו נעשה מבנה אנטומי. בדוגמה הזאת אפשר לקחת צבע, אפשר לקחת נצצים, ואפשר להתחיל מלמטה, ואפשר להתחיל מלמעלה, ואפילו אפשר לעשות דוגמה. יאללה, אז בואי נתחיל. אז לפני כן אנחנו כמובן נשאפות צורה, עושות מניקור וכל זה, ולא עושות עדיין מבנה אנטומי. מורחות שכבה דקה של בסיס, דואגות שהוא יהיה הכי צמוד לאור שאפשר, ושמות עליו אבקת אקריל ומייבשות במכונה. לאחר הייבוש מנקים טוב טוב את האבקה, ואז נרים קצת את האור בעזרת דוחף אור, וניקח את הצבע שאנחנו רוצות לשים, בין אם זה נצצים או בין אם זה צבע רגיל, ומתחילות לעשות ממש מריחה צמודה לקטיקולה. אנחנו דואגות שזה יהיה צמוד כמה שיותר, ממש להתגל גם כל האזור שצמוד לאור שלנו מכל הכיוונים, ואפשר להוסיף חומר, לא חייב לעשות את זה ממש דק, זה תלוי כמה צבע אנחנו רוצות שיהיה. לא מייבשות במכונה ולוקחות מברשת רחבה. ומתחילות ממש לטשטש את הצבע. בין אם זה יהיה נצץ, אם זה יהיה אפילו יותר קל. בצבע זה חשוב מאוד לעשות את הפידור באקריל לפני זה, כי זה מה שגורם לזה להיות ממש מטושטש. בואי נראה את זה שוב. אני מורחת שכבה צמודה לאור עם הצבע שאני רוצה שיהיה לנו. שימי לב כמה חומר אני שמה, איך אני מגדילה גם את הקטע הזה, ולא חשוב שזה יהיה מדויק. לוקחת את המברשת הרחבה, ופשוט מטשטשת את זה, יורדת עם זה לאט לאט, כמה שאני רוצה שזה ירד, ואפשר לייבש במכונה. לאחר הייבוש, אני עושה תיקון מבנה אנטומי עם הבסיס שאני רוצה. פה לקחתי מבנה אנטומי בצבע לבן חלבי עם נצצים, אפשר לקחת ורוד, אפשר כל צבע שרוצים. פה אני מבצעת תיקון מבנה רגיל לגמרי. מורחת שכבה דקה ויסודית על כל הציפורן, לוקחת כמות של חומר ומקימת במרכז העליון, זזה לצד ימין, צד שמאל, ומפזרת לשאר הציפורן. פה אני משתדלת לפעמים כן להשאיר רווח קטן בצמוד לקטיקולה, כדי שעדיין יישאר לי קצת צבע פיגמנטי של מה שמרחנו. לאחר הייבוש נשאר לנו רק לשים מבריק, אלא אם כן הלקוחה רוצה עוד איזה דוגמה, וזהו. והנה לנו התוצאה מהממת, מטריפה בקלי קלות וסופר מיוחדת.